אנחנו אומרים שלום לעידית בר, מזרחנית. שלום ינקלה, מה נשמע? בסדר, מצוין. יש לנו הרבה חדשות שעוסקות במזרח, במדינות המזרחיות לנו. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אולי תוכלי לעשות לנו קצת סדר בעניין של השיעים והחות'ים, ומה יש להם מאיתנו, ומה הם רוצים. אנחנו גרים רחוק. מה לעזאזל הם רוצים מאיתנו? אתה יודע, הקשבתי רוב קשב לדבריו של דוקטור יחיאל שבי, ידיד ועמית, והתחברתי מאוד לעניין של ציר הרשע שהוא דיבר עליו, שאנחנו רואים אותו גם, זה מתחבר מאוד לנושא שאנחנו מדברים עכשיו, שהוא בעצם החות'ים, שהחות'ים גם הם הצטרפו לציר המוקאוומה, מה שנקרא בערבית ציר ההתנגדות, ואנחנו רואים שהם נתמכים על ידי איראן, וגם על ידי חיזבאללה, וגם כמובן רוסיה וסין משתתפות בעניין הזה. אז כמו שאמר, באמת, שוב אני חוזרת לדבריו של יחיאל, העניין שזה לא להסתכל על זה כמלחמה קטנה מול חמאס, זה לא. זה הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים, זאת מערכה בכמה חזיתות, אין מי שלא מבין את התופעה הזאת, ודווקא לדבר על החות'ים עכשיו, למרות שעכשיו אולי חיזבאללה נמצא בכותרות, בגלל מה שקרה במג'דל שמס, אבל אני כן הייתי רוצה לדבר על החות'ים, כי אנחנו לא שכחנו את הכטב"ם שנחת על תל אביב, ביום שישי שעבר. כן, האמת שאני חייב לעצור אותך לרגע, אני חושב שערוצי התקשורת הרגילו אותנו לאיזה מילון מונחים, הכטב"ם לא נחת, הייתה תקיפה וזה, אני זוכר כשעבדתי פעם, הייתי מגיש חדשות בערוץ אחד, קיבלתי ידיעה חדשותית מאחת הכתבות הבכירות, ניסיון דקירה בארמון הנציב, זה לא ניסיון דקירה, זה ניסיון רצח, הכטב"מים לא נוחתים, אין להם מנחת, ההתקפה על תל אביב בעזרת כטב"ם, שבסוף התפוצץ או לא התפוצץ, אף אחד לא נחת שם, לא היה מנחת, סליחה, כן, אני איתך שוב, עם החות'ים. אהבתי מאוד את מה שאמרת ינקלה, אתה יודע למה? כי הטרמינולוגיה מאוד מאוד חשובה, ואנחנו קצת לפעמים לא מצליחים בכך, אנחנו קצת כושלים בזה, נכון. אולי בגלל תקשורת, אבל אני לא כך רואה תקשורת ישראלית, אז אני לא יודעת. לא, אבל זה השפה, כבר הרגילו אותנו שהיה התנתקות, והיה זה, וניסיון דקירה, וטילים נחתו, טילים לא נוחתים בשום מקום, אין להם מנחתים ואין להם גלגלים, הם לא נוחתים, יש התקפה, ויש מי שתוקף, ופשוט אנחנו רגילים כבר שאין תוקפים, הטילים לא, הייתה התקפה של האיראנים, היה התקפה של החיזבאללה מצפון, יש כל הזמן התקפות וכל הזמן מרדימים אותנו עם משטחי נחיתה, טוב, סליחה, כן, אנחנו איתך, עם החות'ים. אז עכשיו, מכיוון שהרמת לי להנחתה על העניין הזה של התקיפה, אז בהחלט תקיפה של חיזבאללה, והטרמינולוגיה הזאת, האויבים שלנו פשוט מעולים בשימוש בטרמינולוגיה, יש להם ממש מילון מונחים שהם עובדים לפיו, לא רק בתקשורת המגויסת שלהם באל-ג'זירה, גם בתחנות תקשורת אחרות, אבל הם מאוד מקפידים על מונחים. אתן לך דוגמה, ינקלה, למשל, כאשר תוקפים, אמרנו, נגיד את היישובים בעוטף עזה, מה שנקרא, אז הם אומרים בכוונה אל-מוסטאוטנת, כלומר ההתנחלויות. כלומר, ואפילו אם היא תגיד, אם השדרנית ברדיו כשלה בלשונה ואמרה במקרה בטעות אל-בלדת אל-ישראליה, כלומר היישובים הישראלים, היא מיד תתקן את עצמה, כי היא יודעת שהיא חייבת ללכת לפי איזשהו סט של מונחים שנתנו לה ואמרו לה ושמו לנגד עיניה. אצלנו קצת פחות טובים בזה, אז הם מאוד מאוד מקפידים בטרמינולוגיה, גם כשהם כל הזמן חוזרים גם להגיד צבא הכיבוש, ג'יש אל-אחתילל, זה ממש הפך להיות שם שני של הצבא שלנו, כלומר, לא אומרים שום דבר אחר, אלא חוץ מג'יש אל-אחתילל, בכל דבר ובכל מקום ובכל
הערוצים לצערי הרב. אז אני אומרת שהשימוש הזה, אתה כל כך צודק, שגם אנחנו צריכים לסגל לעצמנו טרמינולוגיה קצת יותר הגיונית בהתאם למצב שקורה, ולא לנסות אולי לחבש את זה במידה מסוימת, כדי שלא ניקח את הדברים יותר מדי קשה. אני מבינה, אנחנו עוברים תקופה קשה, ומנסים אולי לרכך טיפה, ולא להגיד רצח או טבח או דברים כאלה, אבל מבחינתי כל ניסיון פיגוע הוא לא פיגוע, הוא טבח, הוא רצח. אז אפשר להגיד את הדברים עליו. אגב, לפני שאנחנו חוזרים לחות'ים, אני בעוד הערת ביניים על הדבר הזה, שאנחנו שומעים ביהודה ושומרון בעיקר. אבנים הושלחו על רכב, לא, אבנים לא הושלחו, ערבים תקפו יהודים על מנת להרוג אותם, במקרה הם לא הצליחו, תודה לאל. אבנים לא מושלכות, הבקבוקי תבערה לא נזרקים, ויריות לא נורות. יש תוקפים שתוקפים ומנסים להרוג אותנו ואת אחינו, וזה כל הסיפור. החות'ים, תנסי להסביר לנו שוב, מה הם רוצים מאיתנו? אמרת שיש מלחמה הרבה יותר גדולה, תסבירי לנו קצת על המלחמה היותר גדולה, ועל המקום של החות'ים בתוך הדבר הזה שגרים כל כך רחוק, וכמה אנשים יש שם בכלל בחות'ים האלה? אז כמה, בוא נגיד החות'ים בעצמם איזה 300,000 בערך, מבחינת הלוחמים שלהם, גם מגייסים ילדים, אז יש להם עוד איזה 20-30 אלף ילדים שהם מגייסים. לא, זה 300,000 לוחמים, אבל הם מייצגים ציבור של כמה? כמה זה כן, זה 30% בערך מתימן. בעצם חות'י זה שם משפחה. המשפחה השלטת היום, מי שהמנהיג הרוחני שלהם, קוראים לו עבד אל-מלך אל-חות'י, כי אבא שלו בעצם הוא היה המנהיג הדתי הראשון של החות'ים, והוא הקים את העניין הזה, הוא בעצם מושפע מהמהפכה האיראנית, הוא מנסה להעתיק את המהפכה האיראנית שהייתה ב-79. של חומייני, כמובן לכאן, זה מה שהוא מנסה בעצם לעשות. עכשיו, מה פתאום, מה לחות'ים ולעזה? איך הם קשורים? בכלל נמצאים מרחק של 1,000 ומשהו קילומטרים, כמעט 2,000 קילומטרים, מה להם ולנו? מה אתם רוצים מחיינו, כמו שאומרים? אז החות'ים קודם כל צריכים ליצור איזושהי אחדות לעם התימני, והאחדות, איך בעצם מייצרים איזשהו מכנה משותף? כמובן, שנאה לשטן הגדול, שזה ארצות הברית, והשטן הקטן, שזה אנחנו, דרך אגב, השטן מבחינתם זה גם הסעודיה, כן? הם לא אוהבים את הסעודים, את מדינות המפרץ, מבחינתם הם מייצגים את השחיתות, את הקרבה למערב, הם נגד הדברים הללו, אז הם מייצרים איזשהו נרטיב משותף, כדי שאפשר יהיה להסיט, ושים לב, את תשומת הלב מהרעב והדיכוי שיש בתימן, והעוני המחפיר, כדי בעצם להסיט את הציבור התימני נגד ישראל ונגד היהודים. דרך אגב, גם היהודים בתימן, אם כבר אנחנו מדברים פה בערוץ טוב, היהודים בתימן מאוד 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 סובלים מהחות'ים, כי החות'ים לא רק שונאים את ישראל, הם גם שונאים את היהודים, והם מאיימים עליהם. היהודים שחיים, כמה יהודים חיים היום בתימן? אני לא יודעת כמה יהודים חיים בתימן, אבל הם בהחלט מאיימים עליהם, שהם איימו עליהם גם בעבר, שהם יעזבו את המקום, ויש להם אפילו בסלוגן שלהם, שהוא, כן, הם אומרים, אללה אכבר, ואל-מות לאמריקה, כלומר, מוות לאמריקה, מוות לישראל, ואל-לענה על אל-יהוד, כלומר, כללה על היהודים, והנצר לאסלאם, הניצחון לאסלאם בעצם. אז מה זה אומר? אנחנו כל הזמן מנסים, אנחנו מפחדים מלומר אפילו את המילה מלחמת דת, כי אנחנו לא רוצים, שוב, אנחנו לא נגד האסלאם כולו, ברור, יש גם מוסלמים שתומכים בנו, אבל יש פה עניין שהאסלאם הקיצוני הזה, שבא לידי ביטוי בכל מיני ארגוני טרור, זה כמו נחש עם הרבה ראשים, כן, יש לנו את חיזבאללה, ויש לנו את המיליציות השיעיות, ויש לנו כמובן את החות'ים, ועוד כהנה וכהנה, וחמאס וג'יהאד אסלאמי, כל הנחש הזה, כן, עם הראשים, ולא משנה איך קוראים להם, כן, אני אומרת, הם בעצם, קוראים לעצמם בשמות שונים, אבל מטרתם היא אחת, כן? וראינו את זה גם, אנחנו רואים את זה בחזיתות שנגדנו. עכשיו הייתי באמצע לומר איזה משהו? לא, דיברנו, את אומרת שהחות'ים בעצם, הסיבה, אולי אחת הסיבות המרכזיות שדווקא הם, הרי יש עוד כמה מדינות מוסלמיות שיש שם גם שיעים, גם סונים, אבל גם שיעים שהיו יכולות לתקוף באותה מידה, והסיבה שזה מגיע דווקא מתימן ומהחות'ים, זה בגלל המצב הכלכלי והחברתי הקשה ששם, שזה עוזר להם, כמו שאנחנו יודעים תמיד, כשיש מצב קשה עדיף לעשות מלחמה, ואז... אבל בראש ובראשונה, הם מצייתים לפקודות של איראן, הם מקבלים כסף מאיראן, ואיראן לוחצת על הכפתור הזה, ממש אני רואה את זה ככה שהאיראנים לוחצים על איזשהו כפתור, מפעילים
את אחת מהמיליציות שלהם בהתאם למה שמתאים להם, מפעילים אותם עם כפתור לחיצה כזה, והחות'ים פועלים נגד ישראל, הם מציידים אותם בארסנל מטורף של נשק, יש להם מוקשים, תת ימיים, יש להם כטב"מים, יש להם נחיל של רחפנים, והם תוקפים בים האדום, ותקשיב, בים האדום, יש שם, הם פוגעים בכלכלה, ממש בכלכלה הבינלאומית, לרוסיה זה דווקא נהדר, כן, שהם עושים את הדבר הזה, אבל תקשיב, יש פה ממש איום מטורף, לא רק איום כזה, יש גם כבלים, הבנתי שיש כבלים בים האדום, כבלים של אינטרנט שעוברים שם מתחת, וגם זה נמצא תחת איום שהחות'ים יפגעו בזה. אז זהו, אני רוצה גם לחזור לעניין של התעמולה והפרופגנדה של החות'ים, ולמה זה חשוב לי לדבר על זה? גם כי יש לי עכשיו באמת, אני מדברת על זה גם... על איזה תעמולה בדיוק את מדברת? על איזה תעמולה את מתכוונת? אז אני אגיד, החות'ים מעולים בתעמולה משומנת, בהפחדה, באיומים, הם מראים ממש את השבריה שלהם, שזה לא שבריה, קוראים לזה ג'נביה, אפילו יש לי את זה פה, ככה להראות לכם, קניתי את זה ממש, כן, תימני אמיתי, כן, השבריה הזאת, המעוקלת הזאת שהם תוקעים בנדן של הגלימה שלהם, אז הם מראים ממש כזה ג'נביה, תקוע בספינה בלב הים, כלומר, תפחדו מאיתנו, הם מטילים חיתיתם על העולם, והעולם מפחד, הם, שוב, השיטות פעולה שלהם הן גאוניות, קודם כל עזבו את זה שהם נוסעים חלק מהחות'ים, נוסעים לביירות, ולומדים שם בערוץ אל-מנאר, באולפנים של ערוץ אל-מנאר החיזבאללוני, לומדים שם ממש איך להדגיש מסרים, איך לתפעל את המכונה המשומנת הזאת של התעמולה שלהם, וזה פועל, הם מצליחים להפחיד, עובדה שהסעודים התייאשו, ניסו להילחם בהם הקואליציה, ופשוט... מה זאת אומרת התייאשו? תסבירי. התייאשו מלהכניע את החות'ים, התייאשו מלהכניע אותם, הבינו שפשוט הסעודים מפחדים, כי ב-2015, לא זוכרת מתי, בעצם אולי ב-2019, הם פגעו בארמקו, במתקני הנפט של סעודיה, עכשיו בשביל סעודים שיפגעו להם במתקני הנפט, אז הם מעדיפים, איך אומרים, לשתוק ולעשות שלום איכשהו עם החות'ים, אבל כולנו יודעים ינקלה, שהשלום הזה הוא שברירי, זה לא באמת שלום, אי אפשר לעשות שלום עם ארגון טרור, הם יעשו מה שהם רוצים, כי הם מעל החוק, אין דבר כזה בשבילם שלום, כל דבר הוא זמני מבחינתם, ויש להם סבלנות, יש להם סבר, והסבר הזה, הסבלנות הזאת, שלנו אין, ותמיד אני גם אומרת את זה כשאני מרצה, אנחנו מפספסים בעניין הזה, אנחנו רוצים הכל מהר, ועכשיו, ובכך אנחנו ממש מפספסים את המזרח התיכון. המזרח התיכון, יש בו את הקטע של הסבלנות, והכוח סבל הזה, מוכנים להאחז בזה, מוכנים לאכול חצץ, ובלבד שבסוף הם ינצחו אותנו. אז אנחנו, מאוד קשה לנו, המלחמה ארוכה מדי, קשה לנו, הכלכלה שלנו מתחילה לקרוס, מאוד קשה לנו עם הדבר הזה, אנחנו רוצים שכבר המלחמה תיפסק, אני כל מקום שאני הולכת, כל האנשים אומרים לי, נו יאללה, מתי כבר זה ייגמר? אני מבינה גם, אני בתוך תוכי ברור, הילדים שלי בצבא, אני גם רוצה שהמלחמה הזאת תיגמר, שהיא תיגמר טוב. אני משתף פה את הצופים שלנו ברשותך, אנחנו בשידור חי, אז קודם כל אני קורא לצופים שעדיין איתנו, ללחוץ לייק מתחת לנגן ולתמוך בערוץ, כדי שנוכל להמשיך ולשדר לכם תוכן איכותי, שלא תשמעו כנראה כמעט בשום מקום אחר. אני, נטשקה שואלת את עידית, האם החות'ים הם גם נעזרים בפוטין? יש דיבורים על זה שגם פוטין מספק להם נשק. יכול להיות דבר כזה שפוטין ואיראן ביחד, הם כל אחד מספק נשק לחות'ים? מה האינטרסים של פוטין שם? פוטין, קודם כל, מה אכפת לו להרוס את הכלכלה המערבית שעוברת שם בים האדום? כן? הם לא פוגעים בספינות של רוסים, הם לא פוגעים בספינות סיניות כמובן, כי הם החברים שלהם, נכון? הם פוגעים בספינות ישראליות, או בספינות שהם חושבים שהם עושים שיתוף פעולה עם ישראל, או מעבירות סחורות לישראל, בזה הם פוגעים. ולפוטין מאושר מהעניין הזה, זה ממש טוב לו. אני מקווה שעניתי לשאלה שלך בעניין הזה. שוב, ציר הרשע. מסתכלים פה על ציר הרשע, ובהחלט, בוא נגיד היום זה כבר יותר דיכוטומיה, כן? מי נמצא בציר הרשע או מי נמצא בציר השני. לצערי אנחנו באמת בחזית של
של המלחמה. מה הדרך, לפי דעתך, שישראל צריכה לפעול, להגיב כנגד המתקפות של החות'ים על תל אביב, על אילת, על מקומות אחרים? תראה, אז אני אענה בפתגם ערבי, שאומר ככה, אם לם תכון דאב, ביאכלו כדאב. אם לא תהיה זאב, יאכלו אותך זאבים. במזרח התיכון זה אחרת ממקומות אחרים. במזרח התיכון, כשאתה מתנהג כמו טרף, קל לטרוף אותך. עכשיו, הם מפרשים דברים שאנחנו לא חושבים שאנחנו רואים בהם מחלה, או תגובה מידתית, או פרופורציונלית, הם מפרשים את זה כחולשה. אנחנו לא מפרשים את זה כחולשה. להפך, אנחנו אומרים, מה, אנחנו חזקים, ואנחנו דווקא בגלל זה אנחנו לא, אבל אנחנו לא מבינים את ההסתכלות. אני תמיד, ינקלה, שואלים אותי שאלות גם פוליטיות ואחרות, אני אומרת להם, תשמעו, אני לא באה ממקום פוליטי, אני מסתכלת מה הם אומרים. מה הם אומרים? אם הם אומרים כך, אני חושבת אחרת. אם הם שמחים מדבר מסוים, אני לא אתן להם לשמוח מדבר כזה. הם מפרשים, אני שומעת אותם, אני קוראת גם באתרי האינטרנט שלהם, גם בטלגרמים שלהם, גם בתגובות שלהם לכל מיני פוסטים, גם פוסטים שאני כותבת בערבית, הם התגובות. אני רואה איך הם מסתכלים עלינו, הם פוקחים עלינו עין, הם גם שומעים כל מה שאנחנו אומרים, דרך אגב, אולי אפילו מאזינים עכשיו למה שאני אומרת, ומוציאים עליי חוזה, לא יודעת, הכל יכול להיות, אבל אני אומרת שהם בהחלט, הם, איך אומרים, בעניין הזה איבדתי את זכות המחשבה, אבל כן, מקווה שעניתי לשאלה. ענית לגמרי. עידית בר, מזרחנית, היה כרגיל תענוג לשוחח איתך ולהבין קצת יותר את העולם של החות'ים ואת המניעים שלהם. אנחנו נודה לך וניפרד כאן. תודה. מה להגיד על החות'ים, אבל אנחנו נסתפק בזה שלא כדאי להיות טרף לזאבים, אז כולם מבינים מה... עדיף לא להתנהג כמו טרף, כי אז אתה תהיה טרף, לפי הפתגם המזרחי הידוע. תודה לך, עידית. תודה רבה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.